התפללנו למותו של אדם שממית אסון על עם ישראל, שאין בו שום דבר שהוא טוב, שכל כולו רוע, ולכן התפללנו וביקשנו ששום דבר שיש באילן החיים לא יבוא אליו, לא ידבק בו. ואם לא ידבק בו שום טוב, העולם כולו, לא רק עם ישראל, העולם כולו מתברך. ערב טוב לך, הרב יוסף דיין. אתה ניהלת את הטקס הזה של הפולסא דנורא, ואני רוצה לשאול אותך, האם אתה באמת רוצה במותו של אריק שרון? כן. כלומר, אתה מתיר את דמו של ראש ממשלה בישראל. זה לא הכלומר, זה לא מה שאני אמרתי. אלא? שאלת אם אני רוצה במותו, אמרתי לו כן. אם אני מתיר את... למה? למה אתה מתיר את דמו? למה אתה חושב ככה? כי ניהלת טקס שיכולים אחרים, לא בעליונים, אלא אלה שחיים בארץ, להבין ממך שדמו מותר. אז כמו שאמרו לך, למה אתה משדר את זה? למה אני משדר את זה? כדי שהציבור ידע מי אתה. הם יודעים יפה מאוד. מאיפה הם יודעים? כי אתה משדר. אני משדר. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרת. ראש השבק לשעבר קרמי גילון, שמעת אותו, אומר שצריך להתייחס אליך ואל חבריך כמו אל מחבלי החמאס והג'יהאד האסלאמי. הוא אמר, היום לא ייתכן רצח של ראש ממשלה מהסיבה הזאת, הוא כבר איננו ראש השבק. נו, רבי נרצח בגלל שהוא היה ראש השבק, לא משום סיבה אחרת. למה יש הבדל בינך לבין בעצם לבין מחבל של החמאס? הוא בא לרצוח ואתה מזמין רצח. אני לא מזמין רצח. ואם אתה רוצה תחשוב ככה, אתה מבין את השיחה, יש לך פה, זה פשוט שיחה שמתאימה. רגע, סליחה, שנייה. אני דיברתי איתך לפני התוכנית שאני לא מתווכח איתה. אוקיי, אתה מקשיב לי. אתה רוצה לשמוע ממני. אני שאלתי לך מה ההבדל בינך לבין מחבל חמאס שהוא בא לרצוח ואתה קורא לרצח. הזמנת אותי לדבר על הפולסא דנורא, לא על דברי גילון. עכשיו, אם אתה רוצה לדעת למה אנחנו עשינו את זה, או למה אנחנו עושים את זה, או מה אנחנו מצפים, אני מוכן לענות לך. אני גם כתבתי ספר. למה אתה עשית את זה? אני מבין למה אתה עשית את זה, כדי לקלל את ראש הממשלה. נו. אז זה אני יודע. אני שואל, אני מנסה להבין מה עומד מאחורי זה. למה? למה אתה רוצה שראש הממשלה ימות? אם אתה רוצה באמת להבין, אני מוכן להשאיר לך את הקובץ הזה שכתבתי על זה. יש שם את כל היסוד, גם הרוחני, גם את המעשי, וכולם יכולים להגיד שזה לא מבוסס. תקראו מה שכתוב פה ותראו אם זה מבוסס או לא מבוסס. מבוסס ספר מה? תהילים. כן. יש שם הרבה כללות עם מה שמו. זה כתוב בתהילים. תגיד לי, אתה רב? לא, אם אתה שואל אם קיבלתי סמיכה, לא קיבלתי סמיכה. אבל יש אנשים ששואלים אותי. את מי אתה מייצא? מי שמך לקלל ראש ממשלה בישראל? לא שם אותי. מי שם אותי לקלל ראש ישראל? מעשיו של שרון. שכל כך הרבה אנשים בעם בוחלים ומקיעים מכל מה שהוא עושה. והוא מביא עלינו אסון. ונהרגו יותר מ-1,500 אנשים בזמן כהונתו. זה מה שמביא אותי לעמוד, לעשות מה שאני עושה. עומדים מאחוריך רבנים? אתה מקבל גיבוי של רבנים? כן, ואם תשאל אותי איזה מי... איזה רבנים מי הם? כל הרבנים שלא מקבלים כסף מהממסד. כל הרבנים של מאיפה? לא שמעת מה שאני אמרתי, נכון? לא, אני רוצה להבין מי אלה הרבנים שתומכים בך. כל מי... תן לי שם של רב שלא מקבל כסף. אני לא יודע, אתה מכיר אותם. לחיים נתנו רשות. בוודאי, בוודאי. הרב עובדיה יוסף. כל מי שלא חי מהממסד, כל הישיבות שלו לא קיימות מהממסד, כולם. תן 5 רבנים שנתנו לך רשות. לא. כי הם אינם. אולי. אתה לא מאמין, אז לא מאמין, מה אתה רוצה? יש פה קונספירציה של השבק, באמת, כאילו, כי זה כל כך לא הגיוני, זה כל כך מטומטם, אתה עושה כל כך הרבה נזק למחנה טוב, מחנה שמנסה... רגע, לא מבין, זהו. למה אתה לא יכול להתבקש עם המטומטם הזה? אז לא מתבקש. למה אתה קורא לו מטומטם? כי הוא כזה? אני אולי מטומטם, אתה עושה חילול השם גדול מאוד. 2. אתה עושה חילול השם. אני חושב שזה לא מכובד שאנחנו... אתה ביקשת ממני לבוא לדבר, אני מוכן לדבר. לא מוכן לשמוע את הכללות שלו.